יוצאים לדרך, הפועל גליל עליון מארחת את בני הרצליה, מחזור 25 של ליגת ווינר סייל, שתי קבוצות ברצף הפסדים, רוצות רואי אובר עם ההתקפה הראשונה במשחק, מחפש את קררה. היה צריך לזרוק. וויליאמס כל הדרך אל טנק. אובר היה מצוין נגד הפועל ירושלים עם 18 נקודות. קררה בתוך הצבע, נקודות הראשונות שלו. אז גם הוא, המספרים שלו ירדו, אבל כמו שאתה אומר, בסך הכל מי ימין של ליאור קררה אחרי שתי פציעות כל כך קשות. הנה פותח את המשחק נהדר. אגב, אגב, ידידו, האולם הזה היה הבית של הרצליה לפני שנה במשחקים האירופאים. טיין מייק מגיע עם החטיפה, הולך כל הדרך, ברייסון וויליאמס שם שם גב כדי שאובר לא יפריע לו. זה בטענה לג'יימס פלד. לא, אין טענות, אבל גליל עליון חייבת אותו. כן, אבל אין מה לעשות, עקבי לאורך משחק שלם. בערוב ימיו, עידו. בהזמנה עכשיו, בשלושה הזאת, מיקי דרור. תשמע, ג'יימס פלד הגיע לגליל עליון כאשר הקבוצה הזאת הייתה, אתה יודע, עם... צד השני, ברייסון וויליאמס מחזיר בשלושה. ובשמונה וחצי, הפועל חולון והפועל ירושלים בשידור ישיר בחמש ספורט נאבקות על המקום הרביעי. ג'יימס פלדין, שנגד הפועל תל אביב, ספגה 112 נקודות, קלה 76. בינתיים זה נראה סיפור אחר. קררה עם הריבאונד, אובר מרים ראש, רואה את קררה, עושה את התנועה עם הצעד וחצי. איזה כדורסל של גליל עליון במעבר. עוצר כדרור, רואה את התנועה של רג'י לין שנכנס, אבל הכדור הזה מיורט, אובר, פלדין, לשלשה, במעבר. תן לו את זה. הכל עובד עכשיו, להפועל גליל עליון. סטון מקבל, אובר רוצה אליו טוב. לינץ' נופל שם בתוך הצבע. סטון חודר, יש מגע, אין שריקה, אבל... כשדובר על שישראל התקיפה, הוא טס לקפריסין, שישי בבוקר, והיה לחץ גדול של הנהלת הרצליה. הצליחו להחזיר אותו אתמול בערב, האימון אתמול הוזז לשמונה, כדי ש... אבל... הבעיה של... בואו נחכה לקליעה יפה. טלר סטון לבד לגמרי, שם את השלושה. לג'יימס פלדין, אבל בינתיים. טלר סטון חוזר להגנה. איזה יופי של... קל מדי, איבא. הזיטיישן מוב. הוא מוצליח. להישאר רציב היום. בורג, יופי של ספליט וכדור גדול. טלר סטון כבר עם 7 נקודות, למרות שבדקות האחרונות קצת נעצרה. רוקמן היה לבד, העדיף את החדירה, ויודע מה הוא עושה. ג'וונטה רדיק, קבוצה שלישית כבר בישראל, התחיל את הדרך שלו כאן בקריית אתא. העונה בפול חיפה, בינתיים אובר עם החדירה ועליה. ברצליה. בנקס, חודר, מוציא, שלשה ועבירה של פרדי בורטיון. טיים, הוא עושה 4 נקודות במהלך האחרון ומקזז כמעט חצי מההפרש. טיים, יופי של מוב בתוך הצבע. נזכיר שאלת, עם 5 ניצחונות כמו גליל עליון. נזכיר גם. אבל 16 הפסדים, סט פחות. גביר, המגן השאיר בסביב הראשון באלת. אובר עובר את השומר שלו אבל נחסם שם. מישהו שם נרדם, לא יודע אם זה פנקס. נייר את השחקן, לחף את השחקן, אוקיי, אבל לא צ'ארג'. יש פה צ'ארג' של רואי אובר לתוך הסל עם ההסתערות הזאת שמחזירה את ההפרש ל9. אני מסכים איתך, לא רק שאני מסכים איתך, אני אומר את זה, אני כבר כמה שנים אומר את זה. אני נגד עבירות תוקף בכדורסל, איתן בורג, רק רשת מיקי דרור. סילבריו, פנקס עם הריבון, יש לו שם את מגרל בחוד. פסק זמן של ברק פלד. וויליאמס חוזר ותוקף את הסל, אבל מאבד שיווי משקל. מקבל את זה עכשיו מווקמן. 4 שניות לשון הזריקות. מגל, חייב לזרוק. איזה שלשה אדירה של מייק מגל. קרה לנגד חולון. הפסיד את הרבע השני 35-14 כאן באנר בוקס. זה קרה למול הפועל תל אביב. זה קרה למול ירושלים וזה קורה לה עכשיו. פלדין עם החדירה אגרסיבית כל הדרך אל הצעד וחצי.
וויל וורקמן עם הספסוב והזריקה ביד ימין, כדור קופץ על הטבעת וזולג פנימה. מגר תחתית את הזריקה לשלוש, פדי מקבל את הפיק מרדיק, מכניס לו כדור מצוין על וורקמן וג'וונטה רדיק עם נקודות ראשונות. באמת מבחינת גליל עליון עשה 100% מבחינתו, עוד אסיסט שלו בינתיים לרדיק. בא לפה בתקופה קשה, בתחילת המלחמה, ניסה, אתה יודע, לגייס זרים איתו, הביא פה לצילבריו, הראה באמת מחויבות, הראה שייכות. כל האחרים, מה אני אגיד לך? קריירה התחיל טוב עם 6 נקודות מהירות, ואז לא רואים ממנו הרבה, אבל את פדין אנחנו רואים... רוי אובר יחד עם ג'יימס פלדין, ליאור קררה, ג'וונטה רדיק ולוטן אמסלם. מוציא את זה החוצה לוויליאמס. סטון פוסט הפלובר, אובר מצליח לחטוף לו כי סטון כבר חשב על הנקודות לפני שהשלים את הפעולה. פלדין במעבר לשלוש וג'יימס פלדין. פלוף בהגנה משאיר את לינץ' על אובר. עכשיו הוא ינסה לתקוף אותו. עושה את זה מצוין. גם ג'יימס פלדין שמזהה את המסמץ' הזה. מחזרת או משחזרת את כל שירי אבא. זה היה ביד אליהו יום שישי בצהריים. ואתה רקדת? לא רקדתי, אבל נכחתי. יש תיעוד איפשהו שלך רוקד למוזיקה של אבא? לא. גם... ימי המנדט. לא. פלדין, עם הסיידסטפ, זה קצר מדי. הוא היה בהתחלה פתוח, כמו שאתה יודע, ואז הוא נסגר בתחילת שנות ה-70, וגמר גביע אירופה לאלופות של 72. היה ביד אליהו. מייסון וויליאמס מחטיא, אבל ווילי וורקמן. אמנם מגול עכשיו לקח זה, אבל נותן נמצא, אתה יודע, הוא כל הזמן מעורב. עושה את הכדרור לפני, בדרך כלל, ששחקנים עושים את זה, זה נכנס, ומחטיא. מגול רואה במעבר את התנועה של טיילר סטון שהולך לצד, בחצי חופשי, וזה. בלי אלייג'ה סטיוארט? עד נוודא את זה, בינתיים אנחנו בעניינים של ג'יימס פלדין שעולה כבר ל-21 נקודות. אובר מכניס טוב לרוינה, ממתין בסבלנות, רואה שם גם את בורדיון וגם את מגר, מבין שאף אחד מהם לא יפריע לו. שם אני לא טועה, המאזן שלהם מאז הוא טיילר סטון מרים את הרשת ותוקע אותה על הטבעת. 2 הפרש, היה 12 ברבע השלישי. רוינה, אמסלם, עם ההטעה, שוב. פלדין לוקח את פייסון וויליאמס לבד, ודוקרב של מנו אמנו. סלווה עבירה של ג'יימס פלדין. זה הערב שלו, זה המשחק שלו, יש לו כבר 25 נקודות. מה שיפה שיש לו... אם הוא קולע את העונשין ועוד שלושה, זה סי עונה חדש. מה שיש לו יפה זה שיש לו יותר סלי 2 היום מ-3. סילבריו רוצה לעשות 9 בהפסקת הרבעים, ועושה את זה עם הלוח על הבאזר. אומר סילבריו, סגר את החצי הראשון עם שלושה, מנצחת את הרבע הזה 22-17. זה... הקו של האמירים בכדורף. אובר, איזה כדור גדול של רועי אובר, אסיסט. מספר 8 שלו היום. הרבה יותר טוב משון מילר, זה בטוח. זה גם בגישה. בגישה, בנוכחות, נתן בורדיון. וורקמן, היה לבד, מוותר על הזריקה. בורדיון לא מוותר על שלושה פנויה, אבל מחטיא. וורקמן כדור חוזר בהתקפה ושתי נקודות חשובות. נכון אלי? כן, אבל מי שבלחץ... יש להם יתרון טייבריק על הפועל תל אביב. מי שמאוד בלחץ כרגע מהתוצאות זה באר שבע, שרואה גם את אילת מובילה וגם את גליל ביתרון. אדריאן בנקס היה חופשי לגמרי, בצד וחצי, בלי הפרעה. איבד את הראש, גם את הכדור בצד השני. חסימה גדולה של בייסון וויליאמס, גם ניהולו טוב של מתפרצת. עוד מתפרצת, 5-3. בוג מכניס פנימה מצוין לברייסון וויליאמס לסל ועבירה. פידו
קודם כל פה, אובר פיסטס בחצי שנייה לאמסלם, אמסלם אולי במקום להתרומם משם, שים לב פה. האבא, כשהוא היה עושה פה פאול, אבל הוא עדיין מוביל. ווקמן שוב לא מסתכל על הסל, עכשיו הוא יסתכל עליו כי אנדרסון נותן לו קילומטר ואנדרסון משלם על זה. חזרה מפסק הזמן, חסימה גדולה של ווילי ווקמן שנמצא בכל מקום עכשיו. בוג, כל הדרך, הרצליה ביתרון. ריצת 12-0. ליאון חוזר על עצמו בדיוק מה שקרה במשחק נגד הפועל ירושלים. אבל יש עוד זמן לתקן. הנה אובר, עושה את הדבר הנכון. איתן בוג, וויליאמס. חודר על רוינח, חדירה אגרסיבית של פרייסון וויליאמס. אני עדיין בטוחה. הוא רחוק מהגדור, תראה אותו שם ליד פרס. סירה מצוינת של אובר לסל בעבירה של ליאור קררה. פה הרצליה נכשלה כי כוונה פה, אתה יודע, ברגעים המכריעים. מייק מגר, בנקס, סל שדה ראשון, הנה סל שדה ראשון לאדריאן בנקס. פלדין שוב נותן את זה לרדיק מול ווקמן. אותה מצוינת של ג'וונטה רדיק. גליל, אני צריכה ללכת על רדיק כל התקפה. הנה, יפה. אובר לרדיק, איזה סאד ג'וונטה רדיק. ורס לאף סטייל מניו קופיות. אבל יש גבול להבדל בין הכוח שלו ל... לחץ של הרצלי על כל המגרש שמצליחה לחטוף בנקס אחראי על זה ובנקס מחטיא שלשה שהייתה יכולה לעשות שוויון. בוג עם כדור חוזר בהתקפה רק נקודה. יפה הסדן שמיר, אתה יודע, הפתיע אחרי זה כל מוצ'ין עם לחץ, הפתיע את גליליון. אובר, שש שניות לזרוק מול ווקמן, מכניס עכשיו לרדיק על בוג, רדיק בצבע, ג'וונטה רדיק. בורדיון רחוק מול נעשה לווקמן. אפשר לעשות הפעול על ווקמן. בנקס לשלוש, לא, נותן את זה לווקמן שמוציא החוצה לסטון לשלשה לשוויון. בפנים, איזה סל, איזה מהלך גדול. גליל בלי פסק זמן, סילבריו מהחצי בחוץ, והמשחק הזה עוד לא הסתיים. ווקמן אם ווקמן קולע זה נחשב, הוא זרק בזמן ווילי ווקמן. אבל רואי אובר, איפה סוויץ' בהגנה, היית צריך לעבור לשמור על ווקמן. אובר מסמן לרדיק להגיע לחסום, יש חילוף בהגנה, זה הולך פנימה לרדיק על בוג, העזרה של בורדיון, אמסלם נשאר שם לבד לגמרי בצבע. סטון חודר על רדיק, זריקה פרועה, אבל סטון אוהב את הזריקות הפרועות האלה. 21 נקודות על סטון. פלדין מרים את זה לג'וונטה רדיק. 28 נקודות וחמישה אסיסטים היום, מבט נוסף ל... כדור הנפלא הזה לרדיק. שקט מאוד. אולי עכשיו יעשה קצת רעש, לא בדרייב הזה. בורדיון, אם כדור חוזר, הרצליה יכולה לחזור ולהוביל בפעם הראשונה בהערכה. בנקס, לוורקמן, נותן כדור גדול לטנק של סטון. 95-94 בני הרצליה. אובר, לוקח את הזריקה שתיים רחוק ושם אותה, רואי אובר. האם הרצליה יכולה שוב לעשות שוויון כאן עם שלשה? לא ככה. רדיק חוזר, רדיק חוטף, רדיק מטביע. טו פוזיישן גיים, חמש הפרש, ג'וונטה רדיק. למרות שג'יימס פלדין פה על 30 נקודות, סיונתי. חמש הפרש, בנקס חודר, בנקס מוריד את זה לשלוש, היינו בחמש הפרש גם, אתה זוכר? לא יודע, אני הייתי הולך על 2-for-1 בסיטואציה הזאת. התקפה ארוכה מדי, אובר. ארבע שניות, הולך לצד וחצי, פנוי לגמרי, ווקמן נפל. יהיה המהלך שיכריע כאן את העניין. אלה הם הרצליה קולעת מהר, עדיף סלי שלוש, בורג הולך על שתיים. פלדין, 32 נקודות, כנראה כבר לא תחזור מזה. סטון מוציא לבוג, לשלשה. הפועל גליל עליון
מנצחת את בני הרצליה 104-99 וקוטעת רצף של 10